ועכשיו אנחנו קופצים לעיר לוד, מוכת האלימות. זוכרים שראש הממשלה הבטיח להזרים כספים, והשר לביטחון פנים מתחייב לעשות הכל כדי להחזיר את הביטחון לתושבים, אבל הם בינתיים לא מחכים ומשיקים היום סיירת אופניים. שלום לסגן ניצב עודד ורדי, ראש מדור המתנדבים במשמר אזרחי, ושילה אדלר מיוזמי הסיירת. שלום לכם. סגן ניצב ורדי, זה נראה נחמד, אבל נוכח מה שראינו בלוד זה מספיק? זה בטח לא מספיק. אנחנו אבל תורמים ורותמים את האזרחים, גם להם יש חלק בלחימה בפשיעה, גם להם יש חלק במתן תשובה הולמת למה שקורה. אנחנו לא מצפים שאזרחים יפתרו את כל בעיות הפשיעה, אבל יש להם חלק, וחלק חשוב מאוד. אם רואים מה שרואים מאחור, יש כוח גדול מאוד של מתנדבים, ביוזמת ראש אגף קהילה משמר אזרחי וראש העיר, שיוצאים פה למסע גיוס מתנדבים למשמר אזרחי. אז אני בטוחה שהתגייסו הרבה, אבל שילה, אני רוצה לשאול אותך, תגיד, זה לא קצת מסוכן? אני רואה אתכם עם אפוד ואופניים, אבל אם אנחנו עוקבים נכון אחרי החדשות מולכם, זה אקדחים וסכינים. המצב פה בעיר הוא נורמטיבי לגמרי. את מוזמנת לבוא לבקר דנה ולראות פה. אנחנו חיים פה, נושמים פה, נמצאים פה מאחורי עשרות תושבי העיר, חברי הגרעין התורני, אנשי העירייה. אנחנו יוצאים הערב פה למסע, לרתום את הציבור, להירתם. הביטחון אומנם הוא תפקידה של המשטרה, אבל אנחנו כתושבי העיר, כחברי העיר, כמי שנמצא פה וחי פה, רוצים את הדבר הזה שכולנו נהיה שותפים בו. שבוע שעבר עשינו פיילוט ביחד עם אילן הררי ראש העיר, וראינו כמה חשיבות שסיור אופניים כזה קטן. גם נפגשנו עם סניפי התנועות הנוער, סניפי בני עקיבא, סניפי העזרא, גם פגשנו וזרקו עלינו אבנים אפילו ככה בתוך כדי הסיור. אבל אנחנו פה בשביל זה, באנו לתת פה תחושה, אנחנו חיים בתחושת ביטחון, אנחנו נמצאים פה בעיר וטוב לנו עם זה. אז הנה, אני רואה שאתם מתגלגלים לדרככם, אז שיהיה לכם בהצלחה וברכות על היוזמה. תודה רבה. תודה רבה לכם.